רינתה. כתבה ריקי זקן. צעדה לרינתה בין הרים וגבעות, תהילה בין עצי הפירות. בין הערים נושרת נוצה, רינתה נעליה חלצה. במי נהר קרירים תובלת רגליה, נוצה בידיה. ומגיעה דגת הנהר, מביטה ברינתה ובהר, שלום אומרת וממהרת. וההר עם רינתה מדבר, וההר לרינתה הוא חבר. ויש לו הרבה סיפורים מצחיקים על נוצות וערים אחרים. ממשיכה לרינתה, צועדת, מגיעה רינתה אל העמק. והעמק ירוק ופורח, ובעמק כל אחד שוכח. יושבת רינתה, נשענת על עץ ושוכחת. ורינתה עם העץ משוחחת, שואלת ושוב שוכחת. ויש לו לעץ הרבה סיפורים מצחיקים על נוצות וערים אחרים. וכשהנחש מתפתל סביב העץ, רינתה לא פוחדת. גם לנחש יש מה לספר, היא אומרת. הנחש מספר איכן הוא אוהב להסתתר. רינתה מקשיבה לנחש בריכוז ובלי לזוז. וכשהנחש נעלם משם, רינתה קמה וצועדת לים. ויש לו לים הרבה סיפורים מצחיקים על נוצות וערים אחרים.